אסביר כאן איך אתם תלמידי כיתות ה' תוסיפו תכנים לקהות שלכם. נשתמש בחשבון שיצרתי בשביל שימוש של תלמידי כיתות ה' בבית הספר היריסים, כרמיאל. זכרו, החשבון משותף לכל התלמידים בשכבה. עליכם לנהוג בכבוד כלפי חבריכם בשכבה. אין למחוק תכנים של תלמיד אחר. תכנים שיעלו יהיו על פי הנחיות המורה ועל פי הוראות המשימה. יצרתי חשבון גוגל במיוחד כדי שכל תלמיד יוכל להיות שותף ליצירת חידון בקהות. עליכם להיכנס לחשבון גוגל זה לפני הכניסה לקהות. חפש קהות בגוגל וכנס ל-getkahoot.com. לחץ על sign in כדי להיכנס לחשבון שלנו. הקלידו שם וסיסמה לפי מה שרשום לפניכם. ניתן לבחור בשתי אפשרויות. 1. קהות חדש על ידי לחיצה על New K, הסימן בסגול. ו2. בחירה באחד מהפרויקטים הקיימים על ידי לחיצה על My Kahoots. כעת אנחנו רואים את שני הפרויקטים הקיימים. נבחר לערוך את הקהות הקיים שמתרגל אוצר מילים בנושא האוכל על ידי לחיצה על האדיט. שאלה מספר 1 כבר מוכנה ונמחוק אותה. היא תשמש כדוגמה לאיך צריך השאלה לראות. שימו לב, ליד question כותבים מילה באנגלית, ובתשובות כותבים 4 אפשרויות של תרגום לעברית. עליכם לסמן את התשובה הנכונה כ-correct בירוק. העבר את הקהות עד השאלה האחרונה, ואוסף שאלה חדשה על ידי add question. מעמוד 46 בספר לימוד, הקלד מילה באנגלית. בתחתית הדף הקלידו 4 אפשרויות תרגום למילה שכתבתם בשאלה. סמן את התשובה הנכונה בירוק כ-correct. ניתן להוסיף שאלה חדשה או לשמור ולסיים על ידי save and continue. ניתן גם להוסיף שאלה עם תמונה על ידי האפשרות של drag and drop של תמונה לתוך הקהות. ניתן לבחור קובץ מתוך המחשב ולהוסיף אותו לשאלה.